שלום לכולם, אני מתנצל שהשיעור הזה יעלה קצת מאוחר. אה, זה כמובן בעקבות לידתה של אורי רחל, אה, בתנו חדשה, ואומנם השיעור ניתן במועדו המקורי, למרות הלידה והכל, אבל משהו בהקלטה שם מתפקשש, אז אני אקליט את השיעור עכשיו מחדש. אני מעריך שהוא יהיה בגרסה מעט קצרה יותר, אה, פה וביתי. טוב, אז אנחנו הגענו בעצם לראש. דיברנו בשבוע שעבר, דיברנו בשיעור שעבר, על המהר"ם מרוטנבורג, ודיברנו קצת על תהליכים שמתחוללים במקביל אליו, שמבשרים קצת את ירידתה ושקיעתה של היהדות באשכנז, אשכנז עצמה כמובן, ואנחנו באמת נראה ככל שאנחנו נתקדם בדורות, החל מהראש והלאה, אנחנו נראה שבעצם יהדות אשכנז שוקעת עד שיהיה לה עדנה מחודשת בעוד כמה מאות שנים, אבל יהדות אשכנז עצמה שוקעת מעט, ואנחנו נראה בעצם תנועה של היהדות מזרחה לכיוון מזרח אירופה, בשלב הראשון יותר לכיוון מה שהיום נקרא אוסטריה וצ'כיה, זאת אומרת לחלקים המזרחיים של האימפריה הרומית הקדושה. החלקים המזרחיים נדחקת לאט לאט מזרחה עד שאנחנו נגיע במאה ה-16 לפולין, שתהפוך להיות גם מרכז יהודי חשוב מאוד. לאט לאט היא תידחק מזרחה, ואנחנו נראה גם תנועה, וזה מה שאנחנו נראה מיד כשנדבר על הראש, אנחנו נראה תנועה של היהדות גם קצת מערבה, מערבה לכיוון ספרד, ולהידחק חזרה, בעצם היא תידחק חזרה מספרד לצפון אפריקה, ותנועות שמתרחשות אחרי גירוש ספרד, נדבר עליהן בעזרת השם בזמנם. אז אנחנו מדברים על הראש. הראש הוא בעצם גדול הדור, גדול תלמידיו של המהר"ם. דיברנו בשבוע שעבר גם על תלמידים אחרים שהם חשובים מכיוון שיש להם חיבורים מאוד מאוד נלמדים. רבי מרדכי בן הלל ורבי מאיר הכהן מרוטנבורג, רבי מאיר בן יקותיאל, הגאות מימוניות. אז עליהם דיברנו קצת בשבוע שעבר, אבל אין ספק שהראש הוא גדול תלמידיו של המהר"ם. הראש נולד בשנת ה' י', זאת אומרת בשנת 1250, ונפטר ב-1327. יש קצת שאלה מתי בדיוק הוא נפטר, אבל מקובל להגיד שהוא נפטר בה' פ"ח, כן? אז זה כ-77 שנה בערך אחרי לידתו, בערך ב-1327. אז הראש לומד אצל אביו, בשלב הראשון הוא לומד אצל אביו, אביו שהוא גם יהודי חשוב ותלמיד חכם באשכנז, ואביו, רבי יחיאל בן אורי, שהוא נמנה על חוג חסידי אשכנז. אמרנו שלמהר"ם יש יחסים מאוד מורכבים עם חסידות אשכנז, גם הראש לא שייך בעצם לחוגי חסידות אשכנז, אבל אביו בהחלט כן שייך לחוגי חסידות אשכנז. יש לנו גם על זה עדויות וכתיבה, והוא מכונה בכמה מקומות חסיד וצדיק וכו'. אז הוא לומד בשלב הראשון אצל אביו, ובשלב השני, כמו שמקובל הרבה פעמים, לומדים בהתחלה אצל אבא, ואחרי שמגיעים לרמה מסוימת ולגיל מסוים הרבה פעמים, כי קשה לנסוע, ילד קטן זקוק לאמו, זקוק למשפחתו, לילד קטן קשה לגלות למקום תורה, אבל ברגע שמגיעים לגיל נערות, אפשר בעצם להתחיל לגלות למקום תורה, והוא באמת נוסע לרוטנבורג ללמוד אצל המהר"ם. המהר"ם מעריך אותו מאוד מאוד מאוד, יש לנו תשובות והתכתבות, יש לנו הרבה התכתבות בין המהר"ם לבין הראש, גם בתשובות המהר"ם, אפילו בתשובה שראינו בשיעור הקודם, שם הוא כותב מכתב לראש מתוך כלאו, כן? מתוך המגדל שבו הוא שוהה, הוא שולח מכתב לראש, ושם הוא מכנה אותו כמובן בכינויים, אבל יש לנו גם תשובות שבהם הסופרלטיבים אפילו יותר מרשימים. זאת אומרת, המהר"ם רואה בראש ממש תלמיד חבר, תלמיד מאוד מאוד גדול.
הראש, אנחנו לא יודעים הרבה על חייו, עד האירוע המעניין בעצם, שזו הבריחה שלו לספרד, אנחנו לא יודעים הרבה, אנחנו יודעים שהוא בהחלט נחשב כגדול הדור, אנחנו יודעים שהוא מתחיל לכתוב תשובות עוד באשכנז, אנחנו יודעים שהוא יכתוב את תוספות הראש באשכנז, נדבר על זה בעוד שנייה, ואנחנו יודעים שהוא התפרנס יפה מאשכנז, הוא התפרנס ככל הנראה מהלוואה בריבית, הבאתי את זה פה במקום מספר 1, מי שיש את הדף, הטור בהלכות אבלות בסימן ש"פ מספר שהראש כתב שבאשכנז הירא דבר השם נוהגים איסור בהלוואות ריבית לעובדי כוכבים בחול המועד. זאת אומרת, יש לנו בחול המועד איסור מלאכה. איסור מלאכה של חול המועד הוא מקביל לאיסור מלאכה של אבלות בהרבה מובנים, ולכן הטור מספר לנו סיפור על הראש שהיה אומר, כן, שבאשכנז היראים את דבר השם היו נוהגים בעצם לא להלוות בריבית לעובדי כוכבים בכל המועד, אבל הוא מצטט את אביו ואומר, ואני, זאת אומרת הראש, התרתי בביתי להלוות לעכו"ם שרגילים תמיד להלוות בביתי, שאם לא ילוו להם, ילכו לבתים אחרים וילוו להם, וירגילם לבוא אצלם, ואיכא פסדא, עד כאן. זאת אומרת, אומר הטור, יש לראש חידוש בהבנת דבר האבד, בדרך כלל הפסד, מניעת רווח, מה שאנחנו קוראים, אנחנו לא רואים אותה כדבר האבד, רק הפסד ממשי, אבל הראש אומר, אם אני רגיל להלוות בריבית, ויש לי בדרך כלל הלוואה בריבית היא לקוחות חוזרים, זאת אומרת יש סוחרים, או אצילים, או אנשים, בדרך כלל אנשים עשירים, הם אלו שגם לובים כסף, אז יש לנו אנשים עשירים שלובים את הכסף הזה, הם צריכים אשראי, אני מספק להם את האשראי, אם האנשים האלה יראו שפתאום יש איזה שבוע שאני לא בבית, לא עונה, כן, אי אפשר לסמוך עליי, הבנק, הדבר הראשון שאנחנו רוצים ממנו זו אמינות, ולכן אם אני מלווה בריבית, הדבר הראשון שהלקוחות רוצים ממני זה אמינות, אני לא יכול בעצם להיעלם להם לשבוע, אין להם מושג שאצלי זה חג וזה גם לא מעניין אותם, הם רוצים הלוואה, ולכן אם אני אמנע מלהלוות להם, ואצל יהודי אחר או אצל גוי אחר הם יוכלו לקבל הלוואה, אני בעצם יפסיד את הלקוח הזה, לא רק מניעת רווח של העסקה הספציפית הזאת, אלא גם את כל העסקאות העתידיות. ולכן הראש פה מחדש שזה נחשב מלאכת דבר האבד, שמותרת בכל המועד, והטור בעצם רוצה ללמוד מכך שגם היא תהיה מותרת לאבל בימי אבלו. אז זה חידוש של הראש, ומפה אנחנו גם רואים שהוא התפרנס באשכנז, וכנראה התפרנס יפה, מהלוואה בריבית. אנחנו זוכרים, כן, שהמהר"ם בעצם נתפס בזמן שהוא מנסה לברוח מגרמניה, הוא נתפס ומושם במעצר ונפטר בתוך המעצר הזה, ואז הראש מחליט כמה שנים אחר כך, בשנת 1303, לברוח. הוא מנסה לברוח מאשכנז, הוא מנסה בעצם לצאת מהקיסרות הרומית הקדושה. יש לנו כמה סברות למה הוא ניסה לברוח, למה הוא רצה לברוח. אחד מופיע אצל רבי יהודה בן הראש, דיברנו על זה בשיעור על המהר"ם, שם בצוואתו שהתפרסמה רק לפני 130 שנה מכתב יד, אנחנו רואים שהוא מתאר את כל תהליך הפדיון, או ניסיון הפדיון של המהר"ם, והוא זה שאוסף את הכסף, ומי שחותם ערבות לכל הסכום הזה, זה הראש. אמרנו שהוא כנראה אדם עמיד, אז הוא חותם ערבות על סכום הפדיון, ובינתיים המהר"ם נפטר. זאת אומרת, כנראה שרודולף לא רוצה לשחרר אותו, והיורשים שלו כן רוצים, ואז אוספים שוב מחדש את הכסף, והם חותמים ערבות, ואז המהר"ם נפטר. והקהילה והראש בכללם לא רוצים לשלם את הכסף הזה הם היו מוכנים לשלם הרבה כסף על המהר"ם, מי שזוכר את החידוש של רבנו תם, לא מוכנים לשלם רק על גופו של המהר"ם, הם לא מוכנים לשלם את הסכום הזה, אבל יש שם איזושהי מחלוקת, והיורשים של הקיסר טוענים שהראש צריך לשלם, כי הוא ערב. תופסים כנראה אחרת את הערבות, והם מכריחים את הראש לשלם, והראש יודע שמה עושים לבעלי חוב, כמו בספרים של דיקנס, תמיד הפתיע אותי למה זה קורה, מה ההיגיון בזה, אבל מכניסים בעלי חוב לכלא.
אומר, בעצם אני הבן אדם הבא שיש להם עכשיו טענה להכניס אותי לכלא, ולכן אני חייב לברוח. זו הסברה שמופיעה בעצם אצל בנו, אצל רבי יהודה בן הראש, בזיכרון יהודה. יש במחקר עוד סברה שזה פרעות רינדנפלייש, אלו פרעות קשות מאוד ביהודים, יש הערכות שבכל רחבי אשכנז נרצחו כ-100,000, זה הערכות הגבוהות, הם 100,000 יהודים, זאת אומרת פרעות מאוד מאוד קשות, אפילו חבריו, כן, שלמדו אצלו אצל המהר"ם, המורדכי למשל נרצח בפרעות האלו ביחד עם אשתו וחמשת ילדיו. אז בעקבות הפרעות האלה, בעצם כמה שנים, כ10 שנים אחרי הפרעות האלה, אחרי שהמצב מתייצב קצת והוא מרגיש שהוא יכול לעזוב את יהדות אשכנז, והוא מחליט בעצם לברוח. הוא בורח ב-1303, הוא יוצא מאשכנז, בהתחלה לפרובנס, כנראה שבתהליך יש לו מסע ארוך ומלא תלאות, והוא מאבד גם את הונו בדרך, והוא מגיע לספרד רק שנתיים אחר כך. הוא מגיע לספרד רק ב-1305. בדרך הוא נפגש עם גדולי הדור, עם גדול הדור בספרד, הרשב"א, כן, הרשב"א, שבעצם ממליץ לקהילת טולדו לקבל את הראש, שכאמור מגיע אליהם כרגע בחוסר כל, זאת אומרת אין לו כסף, הוא לא יכול להתחיל לסחור וכולי, הוא איבד את ההון שלו בדרך, אז הרשב"א ממליץ לקהילת טולדו לקבל את הראש כאב בית דין וכראש ישיבה, שזה כמובן חידוש שלעצמו, שאשכנזי מתמנה בספרד, גם בספרד יש קצת משבר, וממנים את הראש להיות בהתחלה אב בית הדין, ומאוחר יותר גם ראש הישיבה בטולדו. רוב הכתיבה שיש לנו בכלל, רוב הידע שלנו, רוב הכתיבה שיש לנו, רוב מה שיש לנו כתוב מקולמוסו של הראש, נכתב בתקופת טולדו. בטולדו הוא יושב כ-20-22 שנים, כן, מ-1305 עד 1327, 20-22 שנה, תלוי בדיוק מתי הוא נפטר, יש כאלה שמקדימים את פטירתו לה' אלפים פ"א, אז זה אומר שהוא חי שם רק 16 שנה, בכל אופן הוא חי שם כמה וכמה שנים, ומשם רוב כתיבתו. תלמידיו הגדולים של המהר"ם, של הראש, הם בעצם בניו, בנו שמחליף אותו כאב בית הדין וראש הישיבה בטולדו, זה רבי יהודה, בן רבנו אשר, כן, בן הראש, רבי יהודה בן הראש, שו"ת זיכרון יהודה, ותלמידו הגדול השני, שעליו כמובן נדבר בהמשך, הוא הטור, כן, רבי יעקב בן הראש, רבי יעקב בעל הטורים, הוא גם בנו ותלמידו הגדול, כותב קיצור לפסקיו וכולי, נדבר על כל מה שהוא כותב כשנגיע לדבר עליו. אז בואו נלמד קצת על תורתו, על חיבוריו של הראש. מה יש לנו, איזה חיבורים יש לנו של הראש? אז הראש כותב פירוש למשנה בזרעים, הוא כותב, וקצת קודשים, אני זוכר נכון, הוא כותב פירושים למסכתות נדרים ונזיר, ואלו חיבורים שלו פחות ידועים, גם המהדורות שיש לנו הן אקדמיות מהשנים האחרונות, ברגע שבעצם הוציאו את הדברים מחדש. לזרעים כן יש, חלק מהמקומות יש לו את הפירושים שלו, זה כן נדפס, אבל אלו לא החיבורים המרכזיים שלו. שלושת החיבורים המרכזיים והעיקריים שלו הם התוספות שלו, תוספות כמו הרבה מבעלי התוספות, הראש הוא אחרון בעלי התוספות, אחרון בעלי התוספות, הוא בעצם, אם המהר"ם הוא אחרון בעלי התוספות, אז הראש הוא תלמיד אחרון בעלי התוספות, הוא כבר ממש אחרון. שו"ת, כן, יש לנו שו"ת מאוד מאוד רחב שלו, הוא התכתב המון בתשובות, ויש לנו את כל השו"ת הזה, ויש לנו את פסקי הראש, נדבר עליהם דבר דבור. תוספות הראש הוא כנראה החיבור המוקדם ביותר שיש לנו של הראש, זאת אומרת זה חיבור שהראש כותב עוד באשכנז, כן, אז הראש עורך תוספות על הש"ס,
במחקר הדעות חלוקות עד כמה, במחקר וגם בעולם התורה, כן, עד כמה התוספות של הראש הוא בעצם אה, עיבוד עצמאי, כן, ועד כמה הוא בעצם העתקה של תוספות שעומד כבר לפניו. מה שכן ברור לכל מי שניסה והתנסה בלימוד תוספות, ובאמת תוספות הראש, ובגלל זה בדרך כלל משתמשים בו. בדרך כלל משתמשים בו לא בגלל הדעות העצמאיות שמובאות בו, יש בו מדי פעם, אבל בדרך כלל לא בגלל הדעות הייחודיות שמובאות בו, כי זה בדרך כלל אכן העתקה או מקור נוסף לאותן מסורות תוספותיות שאנחנו מכירים ממקומות אחרים, אבל אין ספק שהבהירות שלו היא משהו אחר. הבאתי פה דוגמה במקור מספר 2, שמע מינה תופס לבעל חוב קיים, קנה, כן, זו משנה בגיטין, בדף י"א עמוד ב', שם המשנה מחלקת, מביאה מחלוקת תנאים שמחלקת בין עבד לאישה, באיזה מצב הבעלים, הבעל, כן, ששלח, או הבעל או הבעלים ששלח את הגט על ידי שליח יכול לחזור בו, ובאיזה אינו יכול לחזור בו, ומוסכם שבעבד הוא אה, לא יכול לחזור, כן, ויש שם כמה אמוראים שבעצם מבינים, מדייקים מתוך המשנה הזאת, שמע מינה תופס לבעל חוב קנה. זאת אומרת שמי שתופס עבור בעל חוב, זאת אומרת אם יש לנו ראובן שחייב ללוי, ויש שמעון שחייב ללוי, ויש, סליחה, הפוך, סליחה, הפוך, כן? זאת אומרת אם יש לנו אדם אחד שהוא חייב לשמעון, לוי ויהודה, הוא חייב לכמה בעלי חוב, הוא חייב לכמה אנשים שונים, ויש לו רק 100 שקל אחד, הוא חייב לכל אחד מהם 100 שקל. אז אם כל אחד מהם יבוא ויתפוס ממנו, בוודאי שהתופס תפס, הוא תופס, קנה את הכסף הזה. אותם המוראים מנסים לדייק שאפילו אם יבוא צד שלישי ויתפוס עבור לוי למשל, הוא יקנה, אף על פי שבעצם הוא זוכה במקום שהוא חב לאחרים. זאת אומרת, בגלל שהוא תופס ללוי, הרי שמעון ויהודה לא יוכלו לגבות. כן, לראובן יש רק 100 שקל אחד. אז אם תפסת ללוי, שמעון ויהודה נדפקו במרכאות מכך שאתה תפסת בעבור לוי. כן, ושם האמוראים, שממימה, אתה זוכר כבר, ככה מדייקים. תימא לרי, ככה זה התוספות שלפנינו, תוספות על הדף, שנקרא בו נדפס. תימא לרי, אפילו יתופס לבעל חוב, קנה, היינו משום שהוא שליח, וקונה אפילו בעל כורחו, לפי שהוא חייב, כאילו תפס הוא עצמו. אבל כאן, אפילו העבד עצמו, אינו יכול לעכב את האדון מלחזור בו, אם היה נותן גט שחרור. לדעת כן, שלא ישתחרר בקבלה זו, כי אינו חייב לשחררו. אם כן, למה יעכב המקבל את האדון מלחזור? כיוון דאשתא סלקא דעתך, דא אומר תנו לאו כסחי דמי. כן, מה הבנתם מהתוספות הזה? אפשר להבין את התוספות הזה, הוא תוספות מובן, כן, בעצם רי מקשה. מה הקשר בין הדוגמה שנמצאת במשנה? במשנה זה מי שבעצם השליח תופס זכויות מסוימות עבור העבד, ולכן הוא לא יכול לחזור. ובעל חוב, בעל חוב, הוא אומר, בעל חוב זה יותר פשוט שהוא יוכל לקנות, כיוון שהבעל חוב עצמו יש לו את האפשרות, אבל העבד, הוא בעצמו אין לו את האפשרות לתפוס בעצם מיד הבעלים. אבל מאוד קשה להבין את זה בתוספות שלפנינו, נכון? זו בעצם השאלה שלנו. אז תסתכלו בתוספות ראש. תוספות ראש הרבה הרבה יותר ברור. שמת מינה תופס לבעל חוב קנה, אותו דיבור מתחיל, תימה. הוא לא אומר אמנם שזה לרי, אבל זו אותה תימה. מה עניין משנתנו לתופס לבעל חוב? שני בעל חוב שהוא בעצמו יכול לתפוס. הילכך, כאשר תופס בשבילו, הרי כאילו הוא עצמו תופס, לפי שנעשה שלוחו לזכות לו, משום דזכין של האדם שלו בפניו. אבל גבי עבד, כיוון דסביר עלי השתא, דאומר תנו לאו כאומר זכות דמי,
אפילו העבד עצמו לא היה יכול לעכב את האדון מלחזור בו, אם היה נותן לו את הגט בידו, לדעת שלא ישתחרר בקבלה זו. והיה יכול לעכב אחר, שבא הגט לידו, את העבד מלחזור בו. לא עדיף האחר מעבד עצמו, כיוון נתנו עליו כזכות דמו. זאת אומרת, בעצם, ואני הבאתי פה רק את השאלה, רק להשוות את השאלה של ריפול לבין השאלה כפי שהיא מנוסחת בתוספות הראש, אנחנו רואים שהשאלה מנוסחת הרבה הרבה יותר טוב והרבה הרבה יותר ברור, קצת יותר ארוך, אבל הרבה הרבה יותר ברור אצל הראש, וזו דוגמה קלאסית. זאת אומרת, הרבה פעמים כאשר אנחנו קוראים תוספות הראש, אנחנו נראה שהניסוחים שלו הם מעט יותר טובים. יש בזה גם היגיון רב, זאת אומרת, יש תחשבו על זה, כן, שככל שאנחנו הולכים יותר קדימה בדורות, זאת אומרת, ככל שהדור הוא יותר מאוחר, והוא עוסק בעיבוד של אותם מסורות, אז ה-fine tuning, העריכה, הופכת להיות יותר טובה, ולכן העריכה בתוספות הראש היא כבר יותר טובה מאשר תוספות תוך, או אני לא סגור בדיוק על איזה תוספות, הייתי צריך לבדוק את זה אמנם, אבל אני לא סגור בדיוק איזה תוספות מופיע לנו בגיטין, תוך, או לא משנה, איזשהו בעצם עורך שערך את התוספות הזה 2 דורות לפני הראש, ושם העריכה תהיה קצת יותר גסה. זאת אומרת, ה-fine tuning יהיה פחות מוצלח. אז זה באמת מה שבדרך כלל משתמשים בתוספות ראש. התוספות ראש זה באמת משהו שהראש הביא איתו כבר מאשכנז. איך אנחנו יודעים? יש לנו התכתבות נחשפה לפני כמה עשרות שנים, באחד מכתבי העת. הטור מתכתב עם עוד מישהו שרוצה להגר מאשכנז לספרד, והוא שואל את הטור האם להביא איתו ספרים. ספרים זה דבר יקר, יקר המציאות. שואל אותו האם להביא איתו ספרים, האם הוא צריך את הספרים שלו. אז הטור עונה לו ככה, הוא אומר, אם יש לך רש"י, כל הכתבי יד שיש לך של ספרי הבסיס, תביא. גמרא, רש"י, אם יש לך מקרא עם פירושים, הוא אומר תביא, סידורים, תביא מה שיש לך. אבל אם יש לך תוספות, אל תביא. כי אנחנו לומדים רק את השיטה של אבא. זאת אומרת, אנחנו לומדים אך ורק תוספות הראש. זאת אומרת, אנחנו לומדים את התוספות, אבל רק על פי התוספות של הראש. ובאמת הראש הוא אחד המעברים, לא היחיד. יש לנו גם את רבנו יונה, שלומד אצל רבי שמואל, אצל האחים מאברה, כן? רבי שמואל ורבי משה מאברה, שהוא גם מעביר מסורות תוספותיות לספרד, לברצלונה, וככה מעביר את המסורות האלה גם, אבל אין ספק שגם הראש הוא חלק בחיבור התורה של אשכנז לספרד, שמאוד תשפיע גם בדורות הבאים. אז זה לגבי תוספות הראש. יש לנו גם את תשובות הראש. הראש הוא לא הראשון שמשיב הכי הרבה תשובות. אם אני לא טועה, זה הרשב"א. הרשב"א יש לנו בקבצים שונים, קרוב ל5,000 תשובות של הרשב"א. המון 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 תשובות יש לנו של הרשב"א, במיוחסות ובחדשות וכולי וכולי. יש לנו קבצים שונים, בשו"ת הרשב"א עצמו יש קרוב ל4,000, ועוד קבצים שונים יש לנו עוד, יש לנו קרוב ל5,000 תשובות של הרשב"א, הוא גדול המשיבים בתקופת הראשון. הראש הוא גם משיב גדול מאוד. בשו"ת הראש יש לנו מאות רבות של תשובות. שו"ת הראש, אמרנו, הוא לא חידוש מבחינת הז'אנר, יש לנו הרבה תשובות של הראשונים, אבל יש בו חידוש מעניין, וזה סידור הידע. דיברנו על זה קצת כשדיברנו על הרמב"ם, שמי שיודע לסדר את הידע בצורה חדשה, הוא הופך את הידע לנגיש יותר, וממילא בדרך כלל ליותר בעל השפעה. זאת אומרת, ידע שמסודר ומאורגן טוב יותר, תהיה לו יותר השפעה בקצה. ואת הדבר הזה אנחנו רואים אצל הראש. אמנם הראש לא ברור, ככל הנראה הוא לא סידר בכלל, עד שו"ת משאת בנימין, אין לנו שו"תים שנסדרים בחיי המחבר. המחבר לא לוקח את כל התשובות שלו והולך לבית הדפוס או מעתיק אותם בקובץ ושולח אותם לאנשים. זה לא כל כך מקובל, זה מקובל אצל הגאונים, זה לא כל כך מקובל אצל הראשונים. וגם לא אצל האחרונים, עד משאת בנימין, שהוא הראשון שעושה את הדבר הזה, הראשון שמדפיס, סליחה, לא משאת בנימין, בנימין זאב. שו"ת בנימין זאב, הראשון שמדפיס את
את השו"ת שלו בחייו. יש על זה גם הרבה ביקורת, חלק לא הסכימו עם השו"ת הזה וכולי. זה נראה לאנשים כדבר לא הגיוני. זאת אומרת, התשובות שלך עובדות במבחן הזמן, זה לא התשובות שאני נותן, אלא השאלה האם יש להם חשיבות לדורות, ואז ממילא בדור הבא או שני דורות אחר כך, התלמידים וכולי יעתיקו את התשובות לשימושם, אבל הוא צריך לעמוד במבחן הזמן. אז הראש גם הוא לא מעתיק את התשובות שלו, הוא לא מפזר, הוא לא מפרסם קובץ כזה, עד כמה שאנחנו מניחים ויודעים, אלא תלמידיו, אבל התלמידים שלו, כנראה כבר בדור שאחריו, מסדרים את תשובות הראש ב-108 כללים. שו"ת הראש הוא שו"ת היחיד מהראשונים שמסודר בכללים, זאת אומרת הוא מסודר על פי קטגוריות. בין 4 טורים, זה רק הבן שלו, אז יותר קשה לארגן את הידע, אין את הקטגוריות האלה. טור, סימן, סעיף, שזה באמת שלב הבא בארגון הידע, אבל יש לנו כללים, וכל כלל עוסק בנושא מסוים ואחיד. עכשיו, הדבר הזה נעשה כבר דור אחד לפניו, ואנחנו יודעים, יש מאמר של אורבך על זה, יש לנו עשרות כתבי יד, ובכולם יש את אותה הקדמה של אותו אדם שכנראה חיבר או סידר את שו"ת הראש לצורה שמה אנחנו יודעים, ובאותו אופן הוא גם נדפס כשהוא הגיע לדפוסים, בדיוק עם אותה הקדמה, לפי אותם כללים, לפי אותו סידור סימנים פחות או יותר. זאת אומרת, הדבר הזה הוא מאוד מאוד קדום, כנראה כבר דור אחד אחרי הראש. זה אינדיקציה אחת לכמה שו"ת הראש הוא חשוב. עוד דבר מאוד שמראה לנו עד כמה שו"ת הראש הוא חשוב, לשו"ת הראש, וזה גם חידוש, עם כמה שאני מכיר, אין את זה אצל ראשונים אחרים, שו"ת הראש זוכה לקיצור, כמו שיש לנו קיצור שולחן ערוך. קיצור שולחן ערוך מעיד על, כמובן קיצור שולחן ערוך לא מקביל לשולחן ערוך, זה דיון שנדון עליו כשנגיע למאה ה-19, אבל קיצור שולחן ערוך הוא נותן יוקרה מסוימת לשולחן ערוך, זאת אומרת, הספר הבסיסי והמשמעותי הוא השולחן ערוך, ואני רוצה להנגיש אותו ולכן אני יוצר קיצור. אותו דבר קרה גם עם שו"ת הראש, אין לנו שו"תים אחרים שזכו לקיצור. בשו"ת הראש יש קיצור כבר של תלמידו, עם שם ספרדי כזה של המאה ה-13 שאני לא זוכר, מה-14 שאני לא זוכר, אבל יש לו קיצור בשם חזה התנופה. חזה התנופה, ובסופו גם עוד כמה תשובות שלא נכנסו לשו"ת הראש בסדר המקובל, וזה קיצור. קיצור הוא דבר פרקטי, זאת אומרת בדרך כלל אנשים צריכים קיצור כי רבנים רוצים לדעת איפה הראש יתייחס לזה, זאת אומרת הם מתייחסים לזה כספר פסיקה ולכן הוא צריך קיצור. זה עוד דבר שמעיד עד כמה שו"ת הראש היה דבר משמעותי. הראש משיב הרבה תשובות, משיב כל כך הרבה תשובות שהוא בשלב מסוים מגביל את התשובות שלו אך ורק לרבנים ודיינים, זאת אומרת הוא לא עונה כבר לאנשים מן השורה, הוא דורש מהם לפנות אל הרב המקומי או לדיין המקומי, והוא בעצם רק ערכה גבוהה יותר. זאת אומרת, רק הרב המקומי או הדיין המקומי פונה אל הראש להכרעה. גם בשו"ת הראש, רוב התשובות שיש לנו הם כבר מתקופת תולדו. כן, הבאתי פה דוגמה, אני לא יודע אם נלמד את כולה, אבל יש לנו פה, הבאתי במקום מספר 3, כלל הע"ז סימן ד', ילמדנו רבנו במקומנו, וכאן בקורדובה, כן, השאלה היא מקורדובה לטולדו, ראש יושב בטולדו, רגילים להוציא שטרי חובות זה על זה אפילו מזמן לזמן, אפילו מזמן רחוק, יותר על שני שמיטה, ולא היו מרגישים בדבר, לא הלווה ולא המלווה, וכן הדיין לא היה חושש. ובשטרות עצמם אין כתוב בהם עניין השמיטה כלום, לא שישמט ולא שלא ישמיט, אלא שכתוב בשטר שיוכל המלווה לגבות חובו מכל צד שיוכל, בין בדברים הדתיים, בין בדברים שאינם דתיים. וייתכן שסמכו על זה כאילו היה כתוב בשטר על מנת שלא תשמטנו שביעית. מקרוב עתה נתחדש בכאן דבר אחר, שהוציאו יורשין על יורשין, והלקוחות שטרות ישנים, מהם של 70 שנה או מהם 50 שנה, ארוכים. נתקשה לי הדבר הרבה מאוד להוריד לנכסי לקוחות או לנכסי יורשים בשטרות אלו, לפי שמצאתי לגדולי המורים האחרונים ספרה שהיא כנגד העניין. זאת אומרת, שואל אותו דיין, ככל הנראה בקורדובה, אין לנו את השמות. בכלל, בשו"ת הראש, הרבה פעמים נשמטו השמות בגלל הסידור בכללים. זאת אומרת, בתחילת הכלל יש לנו את השם, כי הראש עונה למישהו ספציפי, ואז מכיוון שסידרו את כל הסימנים אחר כך, בגלל שזה אותו עניין, פשוט השמיטו.
השמיטו את השמות של הנמענים, אז אנחנו לא יודעים בדיוק מי האדם הזה, אבל הוא ככל הנראה דיין בקורדובה, והוא אומר לראש, תראה, המנהג פה הוא שגובים שטרות, אף על פי שעבר עליהם השמיטה, ולא בדיוק ברור למה. זה דבר אחד, אבל זה המנהג. זה לא כל כך מטריד את הדיין הזה. מה שמטריד אותו, הוא אומר, זה אני מבין. אני בתוך עמי אני יושב, אני יודע מה המנהג פה בקורדובה. אבל מה פתאום עכשיו התחדש שפתאום גורם לו ככה לזוע באי נוחות על כיסא הדיין שלו? מה שהתחדש עכשיו, הוא אומר, זה שפתאום מתחילים להוציא יורשים על יורשים, ויורשים על לקוחות, ולקוחות על לקוחות, שטרות ישנים, זה דבר חדש. הרי אנחנו יודעים כמה חז"ל שקדו על תקנת יורשים או על תקנת לקוחות. כן, ברגע שהנכס יש לנו בשטרות באופן כללי, נגיד את זה ככה בצורה מאוד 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 גסה, בשטרות בדרך כלל יש לנו שיעבוד נכסים, זאת אומרת, השטר הזה, אחרי פרוצדורה מסוימת, ניתן יהיה לטרוף ישירות מנכסי דנוניידי, זאת אומרת, אפשר לטרוף ישירות מקרקעות בפירעון השטר הזה, בדרך כלל. אחריות הוא צופר וכולי, זאת אומרת, בדרך כלל אנחנו מניחים שאפשר לגבות את זה גם מנכסים שכבר העבירו ידיים. זאת אומרת, הנכס משועבד, ויכול להיות שהנכס יעבור ידיים בזמן הזה. זאת אומרת, מישהו ייקח אותו או מישהו יירש אותו. אבל במקרים כאלה עדיין אפשר יהיה לטרוף, זאת אומרת, עדיין יהיה אפשר לגבות את הנכס הזה, אבל חכמים יצרו מנגנוני בקרה ובטיחות בשביל שהדבר הזה לא יהיה כל כך פשוט. וזה מה שמטריד את הדיין הזה פתאום. זאת אומרת, הדיין הזה בא ואומר, פתאום אני מתחיל לראות שאנשים מוציאים יורשים על יורשים או יורשים על לקוחות. זה כבר חריג בעיניי. זה שאנשים מוציאים שטרות אחרי שני שמיטה וזה, אני מכיר כבר, אני יודע. אבל זה שהם מוציאים יורשים על לקוחות, זה נראה לי פתאום מאוד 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 מפוקפק, ולכן הוא שואל את השאלה הזאת לראש, לא נקרא את כולה, היא קצת ארוכה, אני רואה שאני כבר מדבר ארוכות. אבל תשובה, יקבל החכם רבי יעקב אלפסי את תשובתו. סליחה, אני כן יודע מי הנמען, הנמען הוא רבי יעקב אלפסי. על אשר שאלת, זה לא העתקתי את כל השאלה, הוא אומר, כן, מצאתי לגדולי המורים האחרונים סברה שהיא כנגד זה העניין, הוא מצטט בעצם תשובת רמב"ן ותשובת רמב"ם. מצטט. השמטתי את התשובות האלה כי אנחנו מתמקדים בתשובה של הראש. על אשר שאלת שרגילים בארץ הזאת להוציא שטרות שעברו עליהם 60 ו-70 שנה ובית הדין מגבים בהם אותם ואין חוששים לשמיטת כספים, מהי הרגילם? אבל ידוע שתמדתי על זה מיום באתי לארץ הזאת וצווחתי ככרוכיה וליקה דמשגח בי. לא כל כך פשוט להיות אשכנזי בספרד. זאת אומרת, כן, אני בא ואני, בעיניי נוהגים פה שלא כהלכה, ואני צועק על זה מיום בואי לארץ הזאת, קרי ספרד, וליתא דמשגח בי, אף אחד לא שם עליי, כי זה המנהג, ואף על פי שאני אומר להם שהם נוהגים שלא כהלכה. ואמרו לי, כבר נהגו כן בארץ הזאת, ואי אפשר לשנות מנהגן. ישר הטענה של המתנגדים הייתה, זה המנהג. ואמרתי מנהג כזה, עכשיו הראש מתאר לנו את כל הדו-שיח שלו עם הדיינים המקומיים, אמרתי מנהג כזה שהוא לעבור על דברי תורה, להוציא ממון שלו כדין, אין הולכים אחריו כל זמן שאין טעם למנהג. מנהג זה לא דבר מקודש, זה הראש האשכנזי אומר. כן? מנהג זה לא דבר מקודש. אם הוא נוגד את ההלכה, אנחנו לא יכולים ללכת אחרי המנהג. ואמרו לי כי הרבה ייפוי לשונות רגילים לכתוב בשטרות שהן מורים על זה שלא תהא שביעית משמטת, ודקדקתי בשטרותיהם ולא מצאתי תנאי וייפוי לשון שיורה על דרך זה. כי חכמים דקדקו בזה ואמרו על מנת שלא תשמטנו שביעית, אין תנאי זה מועיל, דאבל עם אדני הדבר שכתוב בתורה. זאת אומרת, במילים אחרות עכשיו הראש נכנס לתוך הסוגיה ובעצם אומר, גם אם היה ייפוי כוח בשטר, זה לא היה מועיל, כי זה דבר מתנה על דבר שכתוב בתורה, ויותר מזה, מה שרצו לטעון כנגדי, שזה שכתוב שיגבו אותם בין בדברים הדתיים, זאת אומרת בבית דין של תורה, ובין בדברים שאינם דתיים, זאת אומרת בבית דין אזרחי, כן, בבית משפט אזרחי של המלך, זה כשלעצמו מקנה על דבר שכתוב בתורה, וזה דבר נורא והיום, כי אסור לפנות לערכאות וכו' וכו' וכו'. הראש ממשיך פה, ואז הוא בסוף מביא עוד איזשהו חידוש, שהחידוש הזה נפסק בשולחן ערוך, דדל מהכה טענת שביעית, מיום בוהי הנה, קראתי תיגר עלינו השטרות הישנים שמוציאים בארץ הזאת, כי אני חושש להם לרמאות, דלמה ישה אדם שטרו ימים רבים כאלו.
ופה הראש חולק על סוגיות מפורשות, שאנחנו, אפשר להוציא, גם שטר ישן אפשר להוציא אותו, כן? והראש פה חולק, הוא אומר, במקרים כאלה אני חושש לרמאות. ואולי פרוע הוא, שטר המנה הוא, הברכה, כשבאים לפניי אני חוקר ודורש על השהייה. אם יאמר התובע סברה והמתלה על השהייה, שהיא מקובלת לי, אני משתדל לדונו. ואם לאו אני אומר, איני פוסל שטרך, ואיני משתדל לדונו, כי נראה לי דין מרומה. והדיין מוזהר שלא לדון דין מרומה, כדאית בשבועות, כן? שם יש ברייתא ארוכה, שדורשת כל מיני דרשות מדבר שקר תרחק, וזו אחת הדרשות שלא לדון דין מרומה. והדבר הזה כן נפסק בשולחן ערוך. אז פה זה חידוש, באמת חידוש מאוד מאוד גדול של הראש, כי זה לכאורה סותר סוגיות מפורשות. בכל אופן, זה התשובות. והתשובות הן תשובות מאוד משמעותיות, אמרתי, שוב, מצוטטות המון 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 אחריו. זאת אומרת, מצוטטות המון המון, מצוטטות המון בבית יוסף. הבית יוסף משתמש המון המון בתשובות הראש, לפעמים יש סתירה בין התשובות לבין הפסקים, או בעיקר בין התשובות לבין הפסקים, את התוספות של הראש. הבית יוסף יודע שהוא קיים, אבל פחות משתמש בו. בין התשובות לפסקים יש הרבה סתירות, וכל פעם יש דיון ככה, לא כל פעם, אבל הבית יוסף דן בזה בכמה מקומות, בשאלה מה קודם למה, והוא מגיע למסקנה שהפסקים הם המאוחרים ביותר, ולכן סומכים על הפסקים. בכלל היחס של הבית יוסף לראש, נדבר על זה עוד שנייה, רק נזכור קודם כל את פסקי הראש. אז הוא נחשב לחיבור המאוחר ביותר, אמרתי, יש פה, הבאתי את זה פה במקור מספר 4, יש הרבה דוגמאות מהלכות אבלות, אבל בשמ"ה, הלכות הנינות, כן? בעניין הבדלה, מה קורה אם אדם עונן בשעת ההבדלה? מתי הוא עושה את ההבדלה? האם הוא עושה, הקבורה תהיה רק ביום ראשון בבוקר? מתי הוא עושה את ההבדלה? מיד אחרי הקבורה או לא? ועניין הבדלה איכא פלוגתא. המהר"ם כתב שצריך להבדיל אחרי הלוויה, והרבנו יהודה כתב שאין להבדיל, ולזה הסכים אדוני אבי הראש ז"ל. אומר הטור שאביו הראש כתב שלא להבדיל. ואז הבית יוסף אומר, אבל יש לנו תשובה. בכלל י"ז, כתוב מעשה שאירע לאדוני אבי שמת לו ילד בשבת. כן? יש לראש נפטר ילד, זה המציאות נפוצה. לראש נפטר ילד בשבת, והוא היה עונן במוצאי שבת. ובמוצאי שבת לא הבדיל, ויום ראשון לאחר שקברו מת הבדיל, כיוון שעדיין הוא זמן הבדלה למי שלא הבדיל בלילה, עד כאן לשונו. אז יש לנו סתירה בין מה שהראש עשה בתשובה, ראש מעיד על עצמו שהוא הבדיל, לבין מה שהטור מעיד שהוא פסק, וככה זה בפסקים שלו, שלא צריך להבדיל. ואז הבית יוסף מגיע למסקנה שאת הפסקים הוא כתב בשלב המאוחר ביותר, ולכן הלכה כבתראי, שזה גם חידוש קצת של הבית יוסף, שבתוך אותו מחבר אנחנו הולכים להלכה כבתראי, זאת אומרת החיבור האחרון שלו מכריע את החיבורים הראשונים, ולכן אנחנו הולכים אחרי מה שבפסקים, ולא צריך להבדיל. אז החיבור הזה הוא החיבור המאוחר ביותר, ובחיבור הזה יש עוד חידוש. דיברנו על זה שהמהר"ם שלח את תלמידיו לכתוב בעצם הגאות אשכנזיות על סדר פוסקים ספרדים. אמרנו, המורדכי כתב על הריף, הגאות מימוניות כתב על הרמב"ם, גם הראש כתב על הריף, אבל בסגנון קצת שונה. זאת אומרת, הראש הוא ספר פסיקה יותר משמעותי מאשר המורדכי. המורדכי הוא על סדר הריף, והוא באמת הגאות. זאת אומרת, הוא הערות ותשובות של המהר"ם, ופסיקות של המהר"ם, ופסוקות של כל מיני ראשונים אשכנזים, כל מיני גדולים אשכנזים, לא כל כך דיון עצמאי בדברי הגמרא. אבל הראש הוא דיון עצמאי, זאת אומרת, הוא עצמו דן בדברי הגמרא והפוסקים, על בסיס הריף. זאת אומרת, הטקסט שעומד לפניו, והטקסט שעליו הוא מאיר, הוא הריף. אפשר לראות את זה מאוד יפה גרפית, מי שרוצה, במהדורות החדשות של עוז והדר, הם סידרו את זה ממש גרפית. מה שנמצא שם בבולד הוא דברי הריף, ובין לבין אתם תראו דברים שהם לא בבולד, זה דברי הראש עצמו. ואפשר לעשות את ההשוואה הזאת, אני הבאתי פה
הבאתי פה דוגמה, אני לא יודע אם ניכנס אליה, לפיכך אם נפל הכותל המקום והאבנים של שניהם, פשיטא לא צריכה דנפר לרשות עד אחד מניו, אי נימא דפנינו חד לרשות ידידי, מהו דתימא, ניהווה אידך המוציא מחברו עליו הראיה, עד כאן לשונו. והריף מוסיף על זה מילה, מצטט את הגמרא מילה במילה, כמה שמלן דלא. והראש בעצם מכניס את דבריו ממש, סידרתי את זה גרפית בדף המקורות, אפשר לראות את זה, כן, שהראש ממש בונה את הדברים שלו על דברי הריף, וזה באמת אולי חיבורו החשוב ביותר. הבית יוסף רואה בראש פוסק אשכנזי. ולכן בעולמו של הבית יוסף, בהקדמה של הבית יוסף, הבית יוסף מצטט, טוען שהוא בעצם סוקר 36 ראשונים ומכריע על פי הרוב, כאשר הוא מכריע בעיקר על הרוב מתוך שלושת עמודי ההוראה. רק במקומות שבהם הם לא מכריעים, הוא הולך ובוחן, יש לו כמה דרגות, הרשב"א הוא בדרגה מתחת וכו' וכו' וכו', והוא עד למטה, והוא בעצם אומר, אין היגיון מבחינתו לזכור כל דעה, מכיוון שהוא הולך אחרי רוב, כן, הבית יוסף דורש רוב, אומר, זה לא הוגן אם אני אקח את התוספות, והמהר"ם, ורבנו שמחה, והאור זרוע, והיראים, ואני אקח את כל הספרים האלה, שהם כולם שייכים לאותו בית מדרש, ואני אספור את כל אחד כראש נפרד, כן, כל אחד כאצבע נפרדת, תמיד אני אקבל הלכה אשכנזית. יש לי ריף, רמב"ם, ומולם 20 פוסקים אשכנזים. זה לא הוגן. אני תמיד יגיע להכרעה אשכנזית. ולכן אני מתייחס לראש כמייצג של כל בית המדרש. הוא האחרון שלהם, והוא מייצג של כל בית המדרש האשכנזי, ולכן אני סופר אותו בתור אצבע אחת. לכל האשכנזים אני נותן אצבע אחת. וזו גם בעצם הביקורת של הרמ"א. כי הרמ"א בעצם רואה בראש כבר פוסק לא אשכנז. כן? הראש הוא כבר פוסק חצי ספרדי, הוא חצי חצי. אמרנו, הכתיבה שלו רובה בספרד כבר, והוא מושפע מאוד ממה שקרה שם. אמנם הוא בדרך כלל פוסק על פי השיטה ועל פי הדברים של התוספות, אבל הוא בעצם תוספות וראש. הוא פחות, הרבה פחות מתייחס לכל המסורות האשכנזיות שבין לבין. זאת אומרת, הראש לא מתייחס כמעט, לא שאני זכור לי כרגע, אני לא רוצה אף פעם להגיד אף פעם, כי לא סקרתי את הכל, אז אני לא יכול להגיד את זה, אבל לא זכור לי שהראש מתייחס ליראים, או הראש מתייחס לרוקח, או הראש מתייחס בפסקים שלו לאור זרוע. זאת אומרת, הראש לא מתייחס לפוסקים אשכנזים, הוא לא מנהל את השיחה הפנים אשכנזית, הוא לוקח תוספות ולומד את הגמרא בדרך כלל כשיטת התוספות ומוציא פסק הלכה. מבחינת הרמ"א זו התעלמות, גם הראש הוא כבר חצי מתעלם מבית המדרש האשכנזי, ולכן זה עיוות של הדין האשכנזי לפסוק את הראש בתור פוסק אשכנזי. ולכן נוצר לנו העיוות הזה שהשולחן ערוך מבחינת הרמ"א תמיד יכריע בצורה ספרדית, כי הוא בעצם מתעלם מהמנהג ומההלכה האשכנזית שהתעצבה לא רק לאור הראש ולא רק לאור פסקי התוספות. יש מסורת אשכנזית ענפה שהיא לאו דווקא הראש, והיא אפילו לאו דווקא התוספות, אלא היא יותר רחבה, כוללת בתוכה את האור זרוע והרוקח וכו' וכו', כל מי שדיברנו עליו, ורבים רבים נוספים. ולכן, וכמובן אנשים שהופיעו אחרי הראש, כן? תרומת הדשן שמאוד מאוד חשוב לרמ"א, ופוסקים אחרים. אז מבחינת הרמ"א, הראש הוא לא מייצג כבר של פסיקה אשכנזית, וזו בעצם קצת המחלוקת בינו לבין השולחן ערוך, אבל נדבר על זה בעזרת השם כשנגיע לשם. אבל זה כבר מעניין לראות בעצם איפה הראש ממוצב, האם הוא אשכנזי או האם הוא ספרדי, והאמת היא ששני הצדדים רואים אותו כבר כאיזשהו יצור כלאיים, איפה שהוא לומד בצורה אשכנזית, אבל הוא כבר פוסק בצורה ספרדית. כן? אז איפה שהוא נמצא באמצע, וגם ההתייחסות שלו למנהג היא כבר הרבה פעמים למנהג הספרדי, שלא לדבר על הטור, הטור הוא כבר ממש ספרדי. כן? אז אי אפשר למנות אותו מבחינת הרמ"א כפוסק אשכנזי, אף על פי שהוא פוסק כמו אביו והוא פוסק כמו התוספות.
איזה חיבורים התחברו סביב פסקי הראש? אז באמת אמרנו כבר, יש ז'אנר שלם, לא דיברנו עליו מספיק, אנחנו בעזרת השם אולי נדבר עליו יותר, של הגהות, הזכרנו את זה בסביב ההגהות מימוניות, הגהות על ספרים אשכנזיים. הדרך האשכנזית להוסיף ידע היא לא לחבר ספרים חדשים, אלא לחבר הגהות. זאת אומרת, יש לי את פסקי הראש, אבל הראש מתעלם מפוסקים אשכנזיים שלפניו ושאחריו, אז צריך לבוא ופשוט בשולי הגיליון של הראש להוסיף במקומות הרלוונטיים פסיקות אחרות או מסורות אשכנזיות אחרות. וזה מה שעושה רבי ישראל מקרמס, ההגאות השרי, הוא עושה את זה על סדר הראש, פוסק מאוד מאוד חשוב, מצטט הרבה פעמים את האור זרוע, והרמ"א מצטט אותו בלי סוף, בכלל פוסק מאוד מאוד חשוב, ספר מאוד מאוד חשוב ומאוד מצוטט, שוב כי הוא עוד בעצם מסורת אשכנזית, אבל הוא לא ספר ממש על הראש, הוא ספר מקביל לראש, הוא כתוב על הראש, אבל הוא לא ספר על הראש. הספרים שהתחברו על הראש ודנים בדבריו, הם שלושה כבר שייכים לתקופת האחרונים, הפלפול החריפתא, התוספות יום טוב, רבי יום טוב ליפמן הכהן הלר, שהיה רבה של פראג אחרי המהר"ל, והוא כתב פלפול החריפתא, זה על רוב הש"ס, ויש לו גם אותו מחבר שמות שונים על חולין וברכות, יש לזה שם אחר, אני לא זוכר כרגע, יש לזה שם אחר שם, זה אותו מחבר, דן בדבריו של הראש, הקורבן נתנאל, שהוא הפרשן החשוב ביותר, קשה לקרוא לזה בדיוק פירוש, אבל כן, הוא מנסה להסביר ולהעיר על דברי הראש, לרבי נתנאל וייל, הרב של קרלסרוה, אף אחד לא יודע איך להגיד את השם של העיר הזאת, לא יודע, זה שם בגרמנית, גם ספר מאוד מאוד חשוב, ותפארת שמואל לרבי שמואל קיידנובר, יש גם הגאות על פסקי הראש, הגאות של הבח והגאות של הגר"א, ובעזרת השם בשבוע הבא אנחנו כבר נפנה בעצם חזרה לספרד ונתחיל מההתחלה, נחזור קצת אחורה בזמן ונעבור מיקום גיאוגרפי, בעזרת השם בשבוע הבא, זה עוד יומיים, כי כאמור קצת איחרתי עם העלאת הפרק הזה. להתראות ונתראה בעזרת השם בפרק הבא.